סטודנטים באקדמיה הם בדרך כלל בני 20, 30, זה גם הגיל שבו בדרך כלל הם נעשים הורים בפעם הראשונה, אז איך הולכות ביחד שתי המטלות האלה? ללמוד באוניברסיטה ולהיות אימא או אבא לילד קטן? לא כל כך הולכות ביחד. רלי בריל, סטודנטית, אימא לשניים, יוזמת קבוצת הפייסבוק אימהות באקדמיה. שלום רלי. שלום. והנה העיתונאית איריס ליפשיץ קליגר, ידיעות אחרונות. שלום איריס. כתבת על זה כתבה, נכון? על כל העניין הזה, שבעצם ניסיתי להיות פוליטיקלי קורקט. אנחנו מדברים בעיקר על בנות, לא על בנים, נכון? נכון. אין מה לעשות, אנחנו לא מיניקים, ואני מכיר מעט מאוד סטודנטים, גברים, תקנו אותי אם אני טועה, שמביאים תינוק בן יומו לקורס, נכון? לא, אבל גם להם יש הקלות, מסתבר. כתוצאה מהתחקיר הזה אפשר גם לדעת שגם הבן זוג של רלי יכול לדחות בחינה, לחלוטין, אבל עיקר הנטל נופל מטבע הדברים על האמא. איך בא לך הרעיון לעשות את קבוצת הפייסבוק הזו? חיפשתי קבוצה שאני אוכל לפקוד בה ולהגיד קשה לי ואיך עושים, וראיתי שאין. אז פתחתי קבוצה והצטרפו אימהות, כן? ואנחנו עוזרות אחת לשנייה. אני הייתי נותן שם, תחפשי שם יותר, אימהות באקדמיה נשמע אקדמי מדי. את צריכה לתת בראש. אמרתי להם, צריכות להיות בועטות קצת. חיתולים בקתדרה, משהו. אני קראתי לזה, זה אימהות באקדמיה, סופר סמארט מאמס. אוקיי, עכשיו, איפה את לומדת? באוניברסיטה העברית, בבית ספר לווטרינריה, אני עושה שם תואר שני מחקרי. ויש לך ילדים בני כמה? 3.5 ו3 חודשים. 3 חודשים, זה בן או בת? בת. איך קוראים לה? גילי. אפילו פה מאחורי הקלעים אני מת כבר ללכת ולהריח אותה. מה חסר כדי שתהיי מרוצה באוניברסיטה העברית נניח? יש את רוב הדברים הבסיסיים, כמו מרצים משתפי פעולה, שזה מאוד חשוב. משת"פים, אוקיי. שב"חים. לגמרי. לא, אבל זה צריך להיות מאורגן, את לא צריכה להיות תלויה בטוב ליבו של מרצה כזה או אחר. נכון, אני לא נתקלתי בקשיים מהבחינה הזאת, אבל יש בנות שכן שמעתי שפחות מתחשבים. כל העניין שבאמת נותנים איזשהו זמן מסוים, אם אני לא טועה 6 שבועות, פטור מלהגיע לשיעורים, עם איזה נוכחות חובה וכאלה. זה טוב, זה לא כל כך עוזר. יש תינוקיות באוניברסיטה העברית? כן, יש תינוקיות. שזה לא היה בתקופתי. זה מגיל 3 חודשים. כן. וזאת הבעיה. מה זה תינוק? את יכולה לבוא ולשים את גילי בתינוקיה וללכת? כן, אני הולכת לשים אותה בתינוקיה. היא משלמת על זה, כן? מחיר מלא. אני אשים אותה בתינוקיה, כרגע אני בתואר שני, אז אני אלך למעבדה ואני אעשה את המחקר, ומתי שתצטרך לאכול אני פשוט אגיע ויניק אותה ואני אחזור. זה התוכנית. חוג הסילון. תעשי לי... זה נשמע נורא יפה, שרלי מתארת את זה. מבט מקרו. העניין הוא שבהשוואה לגיל שאני הייתי סטודנטית, ובאמת זה לא היה לראות אישה חולצת שד בשיעור בכלכלה, מבוא לכלכלה, זה ממש לא היה תמונה פופולרית. היום רואים יותר ויותר, נכון, סטודנטיות שמגיעות ויושבות בשיעור, ומה לעשות, התינוק בוכה והם... מה זאת אומרת, התינוק יושב איתן בשיעור? כן, כן, כי בעצם כל הכתבה הזאת עסקה בכל השידוך הזה בין פקולטה, בין האקדמיה לבין העידוד לגמור תואר. היא התחילה, מתי ילדת הילד הראשון שלך? ב-2011, הייתי באמצע תואר ראשון, זה היה קצת יותר קשה מתואר שני, ללא ספק. הייתי באמת שמחה עם את כל הקורסים שהייתי צריכה לחזור עליהם בעקבות, כי זה לא תמיד הולך, גם אם מביאים את הילד לשיעור, כי אין ברירה. זה עלה לך מן הסתם יותר כסף, והנה כאן נכנסת הבעיה העיקרית. שמאז 2012 נכנסו כמה הקלות בזכות גדעון סער שבאמת קידם את זה, והן לא יודעות. הן פשוט לא יודעות. כי למה? כי ראשית, האקדמיה מחויבת לפרסם את זה בתקנות ולתת להם עזרה, למנות רכז שמרכז את ההקלות לנשים שרוצות ללמוד. שתהיה לה כתובת. בכל מוסד אקדמי צריך להיות רכז לאימהות. כן. עכשיו, מה ההטבות וההקלות שניתנו? אוקיי, אז אחד ההטבות זה באמת, כמו שהיא אומרת, לחזור על קורסים עד שנה. הן לא צריכות לשלם, אם הן דוחות את זה בשנה, הן לא צריכות לשלם שוב קנס או תשלום נוסף בעד הקורס. הן זכאיות לו, אבל הן לא יודעות את זה, אז הן משלמות שוב. הן זכאיות להשתתף בנוכחות חובה עד 30% מקורסי חובה. הן יכולות לצאת לעשות פיפי, מה שאני לא יכולתי לצאת בשיעור. יש להן פטור מ-30%, הן יכולות להחסיר 30% נוכחות. כן. וכשסטודנט רגיל כמה... כלום. כלום.
אני עשיתי תואר עם 80% החסרה. בלי לגלות. לא יודע איך. בלי לגלות למרצים. אוקיי, מה עוד? וחנייה. היא מתחילה לגדול עם הכרס וקשה לה להתהלך, אז מותר לה מחודש שביעי, נדמה לי, נכנסת, היא צריכה לבקש את האישור. אבל בבדיקה שלה, ככה זה יפה, כמו שאני מספרת לך את זה, יש לך 2-3 דברים שמגיעות להן. לא בכל הפקולטות התמיעו את זה. הבדיקה של אגודת הסטודנטים שנעשתה ב-21 מוסדות אקדמיים פשוט מראה שאנחנו עוד רחוקים. זה שבאמת האוניברסיטה העברית, אני מחמיאה להם כאן, הם פתחו 5 מקומות של ממש יפה, תינוקיות יפהפיות, משודרגות. זה אפילו גם מאוד נכון מבחינה כלכלית, כי היא יכולה לבחור, את לומדת פעם בשבוע, פעמיים? אני לומדת בגלל שאת עושה מחקר, אז היא יכולה להחליט... במחקר אני כל השבוע בעצם נמצאת במעבדה ולומדת קורסים. ואת משלמת על פי בסיס שהיא בוחרת את הימים שהיא משתמשת בזה, ומשפחתון פרטי אתה משלם חודשי. זאת אומרת, לא חייבת לקנות את המשפחתון לחודש, אלא פר שעה בעצם. זה נהדר. פר שעה, פר יום, פר 3 ימים קבועים בשבוע. אבל עוד לפני התינוקיה יש את חדר ההנקה. בסך הכל מה אנחנו מבקשות? להעניק בצניעות ולא מול המרצה, עם כל הכבוד עם היריית בת שבטח את מסתובבת איתה לכל מקום. אז גם אצלכם למשל בדקתי, יש חדר הנקה אחד, ותגידי לי באמת עם יד על הלב, הוא כל כך מרוחק, איך את מגיעה אליו כשיש יום גשום כזה? אבל זה באמת יום. אז הן מניקות בשירותים, הן מניקות בחדרי מזכירות. תגידי, והמכללות הפרטיות למשל גם מוכלות? הם לא עשו שום דבר יותר מה... לא, אבל שם הסמסטר הרבה יותר יקר מסמסטר, ואז כשאת... משלמות שוב. אמרת שזה... הן לא יודעות. אף אחד לא בא ומתנדב להגיד להם אתם לכאורה הן פטורות אם הן יודעות. נכון, אם הן יודעות, נכון. תגידי, זה מראה שגור באוניברסיטה העברית נשים, סטודנטיות אימהות? בתואר ראשון הרבה פחות מתואר שני. תואר ראשון זה משהו שנראה לי נשים ככה מעדיפות לדחות לאחרי. כי באמת זה לא משנה אם ייתנו לך פטור מלבוא לכמה שבועות הראשונים. בכל זאת תצטרך להשלים את זה, בכל זאת תצטרך לגשת למבחן. אבל בתואר שני יש כבר יותר. זה לא כזה ריאלי, למשל בלימודי פסיכולוגיה, הן מחויבות לחזור תוך 3 שבועות, זה לא כולן, 6 שבועות תוך 3 שבועות. עד הדוקטורט אני רוצה עוד ילדה אחת לפחות. זה 1 לתואר ראשון, 1 לתואר שני. בדיוק. היה לי לעונג, תודה רבה לכם. תודה. תודה לך.